אל תיבעלו מהחצי דקה הראשונה, אולי זה יישמע קצת כמו אחרת האווירה, אבל נראה לי אם אתם פה אתם כאילו יכולים לעמוד בזה, מעצם זה שאתם פה אתם יכולים לעמוד בזה. אני יושבת פה בקהל עם יובל גורן, חברי לוועד, שכבר פרש, אבל אנחנו לא נותנים לו לפרוש. ואנחנו שומעים את כל האנשים מדברים על הסכמים והישגים וזה, ואנחנו קצת אוכלים את הלב, וזאת אומרת, לא מכנאה, אלא זה פשוט כואב לנו. במעריב, ואולי שמעתם, גם היה הסכם לפני פחות משנה, חגגנו לאיזה יום וחצי, ואז מרגע שהבעלים החדש נכנס לעניינים, נכנס לבית מעריב, שהיום הוא כבר לא בית מעריב, יום אחרי כבר התחילו לדרוס אותו, לחרסם בו, פיתרו את יור הוועד, ממש באותה שנייה, לאיים בעוד פיתורים, אני עכשיו מתארת לכם בערך 8 חודשים, לאיים בעוד פיתורים, עוד קיצוצים, הסתת עובדים, אחד נגד השני, קבוצות נגד קבוצות, ניסיונות לפתוח הסכמים מחדש, ובגדול כאילו בדיקה מתמדת של הגבולות, מאוד דורסנית ומאוד כוחנית מצד הנהלה, שאומנם חתמה איתנו על הסכם, אבל לרגע לא התכוונה לעמוד בו. עכשיו, אז תגידו בעצם למה אני כאילו עולה פה וזורת את כל הדמורליזציה הזאת. הם ניסו לבדוק את הגבולות, הם ניסו בכל יום, פעמיים ביום לפחות, והשורה התחתונה היא שכל פעם הם גילו מחדש שיש גבולות, שהם לא יכולים סתם לפטר, יש לנו קובץ עם רשימת האנשים שכבר היו בשימועים, שכבר היו בטוחים שהם הולכים לחתום אבטלה, והם עדיין עובדים במעריב, שהם לא יכולים סתם להוריד משכורות, אפילו שהעיתון הוא באמת נודה כולנו עסק כושל שאין לו כסף, אבל הם לא יכולים סתם, שכל הזמן למרות שהניסיונות להחליש את הוועד ואת העובדים ולהסיט אותם, עדיין יש גבולות ועדיין העובדים מצליחים לעמוד בהם. אז אם הייתה איזו מילה, כמה זה? משפט, אם הייתה איזו מילה שחזרה פה לא מעט, אני רשמתי לעצמי בדברים של אנשים קודמים, זה היה העניין של הפחד, שאנחנו נתונים לפחד ובהתאגדות, בפעולה יומיומית. ואני חושבת שאם יש משהו שאנחנו לוקחים איתנו מהשנה או מהשנתיים האחרונות ומפגישות כמו אלה ומדברים של כל האנשים האלה שאומרים ומהתגובות להם, זה בעיקר לראות את השינוי של הנרטיב שאנחנו עובדים בתוכו, משלטון של פחד שאנחנו כפופים לו והוא גם מקופף אותנו, למצב שבו אנחנו מכירים בזה שוואלה, העולם לא מושלם, והרבה פעמים הוא עובד על כוח, וכוח מדבר, ומי שיש לו כוח משיג יותר, אבל הנה אנחנו מגלים שגם לנו יש כוח, ובעיקר הגילוי שקצת מציא אותנו מעולם האוטופי, אבל מעביר אותנו לעולם האמיתי, שאנחנו יכולים להשתמש בו ושמותר לנו להשתמש בו. וזאת הנקודה העיקרית. ומפה אני גם מאוד מתחברת לקריאה שעלתה של הפורום המשותף של ועדים, שלא תלוי בארגון זה או אחר, עם היתרונות והחסרונות של כל זה, שאומנם הכוח שלנו אנחנו משתמשים בו כלפי חוץ, נגד המעסיקים, נגד הארגוני העובדים, אבל גם חשוב שנשמר אותו בתוכנו פנימה, מול הארגונים שאנחנו עובדים תחת חסותם, כי זה המשחק שלנו. זאת אומרת, הכוח גם יעזור לנו לנצח, אבל גם יעזור לנו לעמוד על שלנו, מול האנשים שאמורים לייצג אותנו. זה הכל.